שתהיה לנו שנה של הרבה בריאות ושינוי חברתי, שנה של הרבה יותר שקט ושלווה. כדי שתהיה זו שנה טובה באמת, זו צריכה להיות שנה של שינוי מדיניות, שנה של הגדלת מאגר הדיור הציבורי, שנה של העלאת שכר המינימום, של הגדלת קצבאות הקיום. כולי תקווה שבשנה החדשה ממשלת ישראל תיקח על עצמה סוף סוף אחריות למאבק בעוני ולקידום הביטחון התזונתי של אזרחי ישראל. בהذه القريه تفترض تفتخر البنيه التحتيه والخدمات الاساسيه مثل المياه والكهرباء والخدمات الثقافيه والاعمال وتطوير الاقتصادي. للسنه القادمه اتمنى لكم سنه جميله وجيده، سنه صحيه وعادله ומסואה לג'מיע אל-מואטינין ואל-אעתראף בלקור אל-גייר אל-מואטרף ביה. אני מאחל לישראל שתקציב לביטחון תזונתי יעוגן סוף סוף בספר התקציב של המדינה, וכך הזכות הזאת תעוגן סוף סוף ולא נצטרך לריב עליה מדי שנה ושנה, כי נמאס. ממשלת שינוי יקרה, הגיע הזמן לשנות. אין סיבה להטיל ביקוח על לחם לבן או על סוכר. הגיע הזמן להטיל פיקוח מחירים על ירקות, פירות, דגנים, קטניות. זה הזמן. זה זכות של כל בן אדם, גישה לאוכל בריא. וגם יהיה פתרונות לטווח ארוך, שאנחנו נהיה בחברה אזרחית, שוויונית ומזינה. אנו מאחלים שנה, בה נראה את האדם שנברא בצלם אלוקים. שנה בה הממשלה תעבוד יחד. לא רק הרווחה והבריאות, אלא כלל המשרדים, חקלאות, כלכלה, אוצר ומשפטים, כולם ישפו לעבודה משותפת למען הקיום בכבוד. כך שאף אחד ואחת לא יצטרך לבחור בין מזון לדיור לתרופות. ממשלת ישראל, אנחנו מצפים לדאוג לבני נוער בסיכון, שלא ינשרו מבית ספר כי הם רעבים. כמו שיש תוכנית ארוחות בבתי ספר יסודיים בפריפריה, חייבים להכיל גם את התלמידים בחטיבות ובתיכונים לנוער בסיכון, כדי להבטיח שהם יוכלו ללמוד. مع افتتاح السنة الدراسية في مدارسنا العربية نطالب الحكومة بتخطيط سياسة عادل لتوفير الأمن الغذائي لطلابنا في مدارسنا الخاصة ولمجتمعنا العربي بشكل عام. دمتم بخير. אני רוצה לאחל שנה טובה. שנה שבה ממשלת ישראל תעסוק בחיבור המגזר השלישי לפעילותה למען החברה הישראלית. רק יחד אנחנו נוכל לכל אתגר. תהיה לנו שנה טובה ומבורכת. שנה טובה.